למותה, עם מבנים מרשימים, מבנים של מאות שנים. הם היו חרשי עץ עד היום. עד היום אנשי בקטבור הם חרשי עץ ועובדים בעץ עם אומנות מאוד מיוחדת. כל מה שהיום צריך לתכנן ולעשות במחשב, ידעו הנפלים לעשות את זה לפני מאות שנים. זה עוד בית ספר בבקטבור, בית ספר מודרני, עם כיתות ככה מסודרות. ותשימו לב שבתוך המגן דוד בפנים יש שם ספר שמזכיר אפילו לוחות הברית. למרות שבקטפור נחשבת לעיר המלוכה השמורה ביותר בנפאל, פה ושם אפשר לראות מבנים שנוטים ליפול, תוצאה גם של רעידות האדמה שפוקדות פה את האזור, וגם שיני הזמן. יש פה מבנים של 400 ו-500 שנה שנבנו בתקופת יסוד השלטון המלכותי של משפחת מלה לפני 500 שנה.